שלום לכולם, כאן The Magic Channel בסדרה נוספת של Famous Tricks Revealed. בסרטון הזה אני רוצה לגלות לכם איך קוסמים עוברים דרך דברים. והיום אקח שני קסמים מפורסמים במיוחד. הקסם הראשון הוא קסם שבו דיינמו עובר דרך חלון אטום מזכוכית. בסרטון תחילה רואים את דיינמו עומד בחנות או משהו כזה. הוא מבקש מאיש להוריד את המעיל שלו, ולאחר מכן להחזיק את המעיל בעזרת איש נוסף. דיינמו נעמד מאחורי המעיל, מתכופף, ולאחר מכן אנחנו רואים אותו מאחורי החלון. הוא ממש עבר דרך הזכוכית. טוב, ככה זה לפחות נראה. האמת היא אחרת לגמרי. קודם כל, ללא ספק אני יכול להגיד לכם ששני האנשים שמחזיקים את המעיל הם לא שני עוברי אורח שבמקרה דיינמו בחר בהם, אלא הם גם משתתפים בקסם. אז איך דיינמו עבר דרך הזכוכית? ובכן, אני חושב שזאת זכוכית שניתנת להזזה כלפי מעלה. למרות שזה נראה מסובך, לא כל כך קשה להתקין את הזכוכית הזאת. וכעת לקסם השני. דיוויד קופרפילד עובר דרך חומת סין. בקסם שהוא אמנם ישן אבל מוכר מאוד. דיוויד תחילה נכנס למתקן עם וילונות לבנים, כך שרואים את הצל שלו. מצלמה אשר מצלמת באופן רציף עוברת מעל החומה, מראה את הקהל ויורדת לצד השני של החומה. אחר כך רואים את הפנים והידיים של קופרפילד. העוזרים מורידים את הווילונות ורואים את דיוויד יוצא מהחומה. מדהים. סדרה מומלצת מאוד בשם סודות הקוסמים נחשפים גילתה איך קופרפילד עשה זאת, ואף הם שחזרו את הקסם. למעשה יש מקום מסתור בתוך המתקן, ובו מתחבא אדם נוסף. כשקופרפילד עולה למתקן, מכיוון שהיה צל, אז לא רואים אותו לשנייה, וזה בדיוק הזמן שבו הוא מתחלף עם האדם שבמחבוא. קופרפילד נכנס לתוך מקום מסתור במדרגות. בזמן שהעוזרים מעבירים את המדרגות לצד השני של החומה, כי בטוח היה שם פתח או מעבר, השחקן השני נראה כאילו נכנס לתוך החומה, וזאת בזכות האפקטים שצל נותן, שהוא יכול להראות אחרת מכל זווית שתרצה. האדם לא נכנס באמת, אלא התקדם לעבר החומה, והסתתר שוב פעם במקום מסתור. כשהווילונות הוסרו, נראה כאילו אין שם אף אחד, כשלמעשה היה שם. בזמן שהמצלמה עברה מעל הצופים, העוזרים העבירו את המדרגות, ובתוכן קופרפילד, לצד השני של החומה. אבל איך הם בכלל הראו את האשליה הזאת שנראה שהוא בתוך החומה? ובכן, זה יחסית פשוט, מכיוון שאלה היו ידי המחזיקים ועוד מסכה שהם החזיקו. לאחר מכן, העוזרים סגרו את הווילונות, דיוויד יצא מהמדרגות, והוא נראה כאילו הוא חוזר מהחומה. בנימה זאת, אני רוצה להזמין את כל מי שרוצה להכין לערוץ שלי אינטרו, שישלח לאימייל שמופיע על המסך ובתיבת התיאור. אם אני אוהב את האינטרו, אני אשים אותו בסרטונים שלי, וגם הערוץ של מכין האינטרו יקבל חשיפה בערוץ שלי. אני הייתי The Magic Channel, להתראות.